אני מאוד שמח לראות את הקהל הקדוש הזה מתאסף ביום שישי בבוקר. ליטה ליטות. דבר ראשון רוצה לבקש מכולם לכבות טלפונים. גם כי זה באיזשהו מקום לא נעים ולא תרבותי וזה לא שיח, וגם כי מצלמים אותנו ומקליטים אותנו, אז זה תמיד לא נעים שטלפון פה מצלצל לנו. ואחר כך אנחנו נבקש מיושב ראש המפלגה לומר את דעתו על הנושא בכלל של היהדות, ויותר נכון היהדות במפלגת העבודה. ואחרי הפתיחות האלה יהיה פה פאנל מאוד מכובד שינסה להיכנס לדיון יותר מעמיק בנושא. אז אני יאיר, אני מאוד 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 שמח על ההתרחשות הזאת. זה אפשר להגיד איזה חלום ככה שמצליח להגשים אותו אחרי 10 שנים בערך של ניסיונות. רוצה להודות לאכסניה הנהדרת הזאת, בינה, שזה מקום שעוסק בתחום הזה שנים רבות. מיד אחרי רצח רבין אין אכסניה ראויה ומתאימה מהאכסניה הזאת למה שאנחנו מנסים לעשות. להודות לכמה חברים, אנשים שבזכותם האירוע הזה יוצא לפועל. קודם כל אלי ברד, ידידי, שנים רבות של שותפות בדרך, גם מנחה ומנטור בפוליטיקה. אני עד היום בפוליטיקה מרגיש לפעמים דג מחוץ למים, בלעדיו לא הייתי מוצא את הידיים והרגליים. חיליק בר, שעוד לא הגיע, מזכ"ל המפלגה, שללא ספק הוא ויושבת הראש הקודמת שלי יחימוביץ' אחראים לאחייה של מפלגת העבודה, וממנו קיבלתי את כל הגב והעידוד והתמיכה. הוא מצליח להשרות במפלגה האווירה של התחדשות ושל עשייה. יושב ראש, בוז'י הרצוג, שאני יכול להגיד לכם, אמרתי 10 שנים ניסיתי להרים את היוזמה הזאת. בוז'י, אחד הדברים הראשונים, יומיים אחרי שהוא נבחר, אני זוכר את היציאה הזאת, שיחה של 2 דקות, יוצא חוצה לענת מרציאנו, מנהלת הלשכה, אומרת, תקבעי פגישה עם שני האנשים האלה, מנחם פיש וידידיה, אנשים חשובים מאוד בישראל. העובדה שקורות החיים של בוז'י, סבא שלו, החיבור האישי שלו מהבית נותן הרבה מאוד תוקף ליוזמה שלנו כאן. חברת הכנסת סתיו שפיר, צעירתנו, מנהיגה בהתערבות, אני מודה לך שעזבת את העיסוקים המרובים שלך, ואני רוצה לברך בשם כל אזרח על הדברים הנהדרים שאת עושה עם כל הנושא של הכנסת שקיפות, בנושא תקציב המדינה, העברות התקציביות. אפרופו היעדר תודעת ריבונות, זה אחד הממדים של התנהלות ריבונית. דוקטור מאיר בוזגלו, שאנחנו מכירים את הפעילות רבת השנים שלך בשדה של התחדשות יהודית, וכל התפר שבין המסורתיות ואזרחיות, פריפריה, חינוך, פיוט. פרופסור ידידיה שטרן, לא צריך להגיד עליו שום דבר, אני חושב השם שלו אומר הכל, וללא ספק המשקל הסגולי שלך והמשקל הציבורי שלך מרגע שהצטרפת נתן משנה תוקף ותנופה. אחרון חביב, פרופסור מנחם פיש, אני אסתפק בלהגיד שרבים מהדברים שאני אומר אינם אלא הד קלוש לדברים שלמדתי ממך ובזכותך. ואחרי אחרון חביב, משהו שאני מצר עליו, שמלבד סתיו, כל רשימת התודות הזאת שמניתי היא רשימה של גברים בלבד. אני חושב שזה משהו שמעיד על קלקול שעדיין קיים בחברה שלנו, ואני רוצה לאחל לעצמנו שהחוג הזה, בתקווה שהוא ימלא את ייעודו, שמנקודת ההתחלה תהיה בו שותפות שווה של נשים וגברים, ולא בגלל פוליטיקלי קורקט, אלא בגלל שאני חושב שהגיוון והשוני הם מפתח למיצוי העושר שטמון בנו. לענייננו, כל מי שנמצא כאן
בין דתי, לא דתי, בין מאמין, לא מאמין, חי בשלום עם המושג יהדות או לא, ויש הרבה שלא חיים בשלום, ואני חטפתי הרבה ריקושטים על היהדות הזאת, ואנשים שצלצלו לצעוק עליי ומיילים מטיפים מה אנחנו מתחפשים ומתחנפים, והשד יודע מה, ובין אם הוא תומך יש עתיד, מאיפה הם? בין אם הם תומכים במפלגת העבודה או לא, כל מי שכאן, אני חושב שיש מחנה משותף, ברור שהוא כנראה כל כך, שהוא לא מרוצה מהאופן שבו המדינה מתנהלת ומהכיוון שלה אפשר להגיד להם שיש פה מקומות, הם לא רוצים. וכל מי שכאן מספיק לא מרוצה עד כדי לעזוב, להקריב יום שישי של סידורים ושל בילויים ושל עונג כדי לבוא לכאן. היוזמה להקים את החוג הזה נובעת משכנוע עמוק שנקודת המפתח גם לשינוי הכיוון שבו המדינה צועדת, גם לשינוי השיח וגם לשובה של תנועת העבודה להנהגת המדינה טמון ביכולת שלנו ללמוד לדבר ביהודית ולקחת על עצמנו מחדש את האחריות על הנהגת המפעל הציוני והשלומתו. זהות יהודית, כמו שראיתם, לעת ריבונות. הקפדתי על שתי המילים האלה. הנושא הקריטי ביותר שעל סדר היום שלנו, בגלל שמה שאני מכנה אותו, הסנטימנט היהודי של הציבור, הוא הגורם המכריע גם את תוצאות הבחירות, מערכה אחרי מערכה, וגם את סדר היום שלנו, שמכתיב את החלטות הרות הגורל ביותר שלנו. מבחינה אלקטורלית, עובדתית, אחד הכוחות העוצמתיים ביותר, כאשר הבוחר בא לקבוע במי בוחר, זה איך הוא תופס את הזיקה שלו ליהדות. ואנחנו אולי לא ערים לזה ולא רוצים לשים לב לזה, אבל ביבי נבחר כבר ב-96, הסיסמה שלו בבחירות הייתה, ביבי טוב ליהודים. ומי ששכח על הכחישה שלו באוזן של הרב כדורי, הם, כלומר אנחנו, הם שכחו מה זה להיות יהודים. עכשיו, כדאי שלא נתבלבל. יש לנו כבר שנות דור, גוש ברזל של 65 מנדטים לימין דתיים. וזה לא משתנה, ולא דיבורים על ביטחון, ולא דיבורים על סוציאל דמוקרטיה, אבל בטח לא דיבורים על שלום, לא משנים את זה ולא ישנו את זה. מהותית, כמעט כל סוגיה קריטית שאנחנו מרגישים שלוקחת המדינה למקומות שאנחנו לא רוצים, אם זה מפעל התנחלות, בטח בדורות האחרונים, המקום של החרדיות בחיים שלנו, בכל הקשת, יחסי דת מדינה, גיוס לצה"ל, חינוך, השתלבות בישראליות, לא צריך להכביר מילים. הסיפור החדש הזה של הכרה, דרישה מאחרים שידעו לנו אישור שאנחנו יהודים, בטסים צבאיים מעל אושוויץ, גלי חקיקה מערערי דמוקרטיה, מנהלת זהות יהודית, השואה כמחנה המשותף הכמעט בלעדי של הישראליות, אתוס הקורבנות והנרדפות. כל הדברים האלה כולם הם ביטויים של זהות יהודית, של פרשנות מאוד מסוימת לזהות יהודית מהי. אז למה זהות יהודית בעת ריבונות? כי 2000 שנות גלות דלדלו מאוד את היכולת שלנו, של היהודים ושל היהדות, לחוש, להרגיש, לחשוב ולנהוג מתוך תודעה של ריבונות מדינית. במשך 2000 שנה היהדות מצד אחד לא נדרשה בכלל לעסוק בנושאים האלה, וגם לא יכלה לעסוק. והיא ראתה בשלטון, בממלכה, גורם עוין, כזה שצריך כל הזמן להישמר ממנו, לתמרן אותו. כך, וגם הוגדרה בעיקר כדת. ככה יצא שהמערכת המושגית שעמדה ביסוד המדינה הליברלית, האזרחית, זכויות הפרט, זכויות המיעוט, דת, כל זה נתפס כעוין ליהדות, כזר. הציונות היא קודם כל, אני כנראה מתרגש ולא רציתי לדבר. אתה מדבר נהדר, אתה נהדר.